טיפול חדשני שפותח כאן בארץ, עשוי לסייע לגברים עקרים. הרופא שפיתח את השיטה כבר הוזמן להשתתף בכנס רפואי ראשון באיראן. הדיווח של יואב אבן. רוצה להגיד לך, בוא. לירון כבר חשב שלעולם הוא לא יגיע לרגע הזה, הרגע שבו יוכל לשחק עם הילדים שלו. חצי שנה בלבד אחרי החתונה, כשאשתו לא הצליחה להיכנס להיריון, הוא חשד שיש בעיה, ויחד הם עברו בדיקות רפואיות. ראו שהבעיה רק אצלי. אצל האישה הכל היה תקין, אבל בכל זאת התעקשו הרופאים. אתם רוצים ילדים במשפט הזה? רוצים ילדים? טיפולים צריך, טיפולי הפריה של האישה. במשך 8 שנים לירון ואשתו עברו אין ספור ניסיונות של הפריית מבחנה, אבל זה פשוט לא עבד, עד שלירון עבר טיפול חדשני שפתר את בעיית העקרות שלו. ממש אחרי 3 חודשים לאחר הטיפול, כן, אשתי נכנסה להיריון. כך נראים תאי הזרע הפגומים, המבנה העגול שלהם אינו מאפשר התקדמות מהירה בתוך הרחם. הטיפול החדשני שפיתח דוקטור יגאל גת מנקז את הרעלים משק האשכים של הגברים העקרים. כך נראים תאי הזרע לאחר הטיפול, חדים, מהירים ומוכנים לפעולה. השיטה שלנו יוצרת בעצם מהפכה דרמטית, באופן זה שאנחנו מסוגלים לשפר ולטפל ב-80% מהגברים ולהפוך אותם לבורים. מי שמאוד התרשם מהפיתוח של דוקטור גת הם, שימו לב, האיראנים, שהזמינו אותו להציג את הפיתוח החדשני שלו בקונגרס רפואי בטהרן. כך הם כותבים לו: אתה מוזמן להשתתף בכינוס כולו ולבקר באיראן, הארץ עתיקת היומי. הם יודעים שאתה ישראלי? הם היו מודעים לזה שהם שולחים הזמנה לרופא ישראלי? יש לנו תכתובת. הטיפול אינו כלול בסל הבריאות. לירון אומר, זה היה שווה.